היא אמרה לי תראה, החיים די קלים, נזכור לנו חדר בדרום תל אביב ונחיה כמו גדולים, ונחיה מדקה לדקה, נמצא עבודה זמנית לא רצינית וגם נחתום בלשכה, אולי גם תמצא איזה נושא לכתיבה, לא משהו עמוק, משהו מתוק, סיפור אהבה עם המון מטאפורות, עם המון דימויים, הגיבור יהיה שיכור כמו שאתה בחיים, שאתה בחיים, שאתה בחיים. יש כאב יפה שעובר מהר כשאני רוצה